שלום לכולם, בוקר טוב. היום אנחנו נעשה כמה שאלות. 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 אז נתחיל. השאלה הראשונה. מה זה? מה זה? מה זה? זה פרח. זה פרח. ומי זאת? מי זאת? זאת ילדה. זאת ילדה. מה יש לילדה? מה יש לילדה? מה? לילדה יש פרח. לילדה יש פרח. אוקיי. הלאה. מה זאת? מה זאת? זאת מכונית. זאת מכונית. ומי זה? מי זה? זה ילד. זה ילד. מה יש לילד? מה יש לילד? מה? לילד יש מכונית. לילד יש מכונית בצבע כחול. לילד יש מכונית. אוקיי, השאלה הבאה. מה זה? מה זה? זה כדור. זה כדור. ומה זה? מה זה? זה שולחן. זה שולחן. שולחן. איפה הכדור? איפה הכדור? הכדור על השולחן. הכדור על השולחן. איפה הכדור? איפה הכדור? הכדור מתחת השולחן. הכדור מתחת השולחן. אוקיי, השאלה הבאה. למה הילד בוכה? למה הילד בוכה? למה? למה? הילד בוכה כי הוא קיבל מכה ברגל. הילד בוכה כי הוא קיבל מכה ברגל. איזה יום היום? איזה יום היום? היום יום שישי. היום יום שישי. איזה כדור יותר גדול? איזה כדור יותר גדול? הכדור הזה יותר גדול? או הכדור הזה יותר גדול? איזה? איזה כדור יותר גדול? הכדור הזה יותר גדול. הכדור הזה יותר גדול. זהו. תודה רבה לכולם. עשינו את השאלות. מה? מי? איפה? איזה? ולמה? למה הילד בוכה? תודה רבה. ולהתראות. להתראות. ולמה להתראות? למה? למה? כי זהו, נגמר השיעור. להתראות.